תוראי עקיבא בלקמן, חייל בודד שעלה לארץ מאוסטרליה, סיים אתמול מסלול מפרך בגדוד 101 של הצנחנים. בסיום מסע הקומטה חיכתה לו אמו דבורה, אותה לא ראה 7 חודשים. עם הפרטים, חגי סימן טוב. מסע הקומטה של לוחמי הצנחנים, אתגר שמסכם את הטירונות. אלו הם הצנחנים מגדוד 101 שצעדו הלילה את כל הדרך לירושלים. אחד הלוחמים, חייל בודד עקיבא בלקמן, הופתע בסיום המסע. כשנכנסנו לעיר, ממש קרוב לגבעת התחמושת, ראיתי את האח שלי, כאילו, הצטרף ככה עם כל ההליכה וזאת, והוא אומר לי, עקיבא, תסתובב, תסתובב, תסתובב. לא יודע מה רוצה ממני, כאילו, אני מסתובב, רואה את אמא שלי. 7 חודשים דבורה לא ראתה את בנה. היא עשתה מסע ארוך מאוסטרליה, כדי לראות אותו מקבל את הקומטה האדומה. I'm very, very proud of him. איך אומרים לי, rich proud? Yeah. מסע הקומטה של הצנחנים הסתיים כרגיל בגבעת התחמושת בירושלים. מסורת מאז אוחדה העיר לפני 51 שנה. בשביל דבורה זהו מעמד מרגש במיוחד בשל ההיסטוריה המשפחתית. אז בשבילי אני מאוד מתרגשת כי ההורים שלי הם מהשואה, מאירופה, והם לא יאמינו שהנכד שלהם עכשיו עומד פה, עכשיו הוא מתגייס לצבא, הוא ככה עומד לשמור על המדינה, אי אפשר להאמין שזה ככה. לא משנה כמה פעמים נראית החיבוק הזה של האמא לחייל הבודד, זה תמיד ירגש, מאי. זה תמיד ירגש, כי אני חושבת שצהל הוא בכלל צבא הגנה לישראל, זה אולי הדבר הכי נוגע בקרביים שלנו כעם. ואני חושבת שלראות ציפורים כאלה, אתה יודע, זה לא רק מרגש, אלא מאחד אותנו ומזכיר לנו למה שווה לנו, אתה יודע, להמשיך ולהילחם על העם שלנו, למרות הקשיים שיש פה. אני חושבת שסיפורים כאלה מחזקים גם, וחשוב לפרסם אותם, מחזקים את, אתה יודע, את המוטיבציה גם של הצעירים שלנו היום, כי אני רואה, וזה עצוב לי מאוד, צעירים שאתה יודע, אומרים, למה לי עכשיו לתת 3 שנים, מה אני צריך לעשות את זה, אני אסע, אני אעבוד, אני זה, במדינה, מה היא נותנת לי בחזרה. צריך לזכור מה המהות של העם היהודי, מה המהות של ארץ ישראל, מהי ציונות, ואני חושבת שסיפורים כאלה מזכירים לנו את זה כל פעם מחדש, וחשוב לפרסם אותם. מתן, אני חושב שאחד הדברים היותר חשובים בסיפור הזה, שצריך לזכור שאותם חיילים בודדים גם משתחררים מהצבא, צריכים מעטפת מסודרת, צריכים מישהו שימשיך איתם, שיקדם אותם. אנחנו מתקדמים לאנשהו בעניין הזה, אבל לצערי לא מספיק. נכון, הנושא של חיילים בודדים הוא נושא מאוד מורכב. בטח שלא קל להגיע משום מדינה לבד, לנסות להשתלב. אגב, המון פעמים בצהל יותר קל להם להשתלב, כי זאת מסגרת סגורה. מחבקת, אבל תומכת, נכון, אבל כשהם משתחררים. הם בתוך איזשהו חלל. אני חושב שישראל כמדינה, וגם ארגונים החוץ פרלמנטריים, צריכים יותר לעזור לאלה שיוצאים מהבועה. בהחלט. כאילו, זה מה שחשוב.